הדנדה, לא באמת צריך את זה בשביל לפתוח את הבית שחי, כן? בעצם ההתחלה של מרידיאן הלב. יש דרך אחרת לעשות את זה, ואני אסביר עכשיו איך לחזק את המרידיאן הלב. אז בזה נעסוק בעצם בתרגול הבא. האיכות של הנשימה שלנו נקבעת על ידי האינטראקציה בין הלב לריאות. כלומר, לב בבית שחי, והריאות נמצאים בשריר שבעצם נמצא בין הסטרנום לבין הזרוע. אז בשביל לחזק את הנשימה, את הסינוסים, אנחנו צריכים ליצור איזשהו לחץ על היד, על האזור היינג של היד. פה שמאלה זה הריאות, okay? בעצם שמאל בכף היד, איך שמגיעים לכף היד, שמאלה זה הריאות. בעצם מה שנעשה, נעשה את הג'ננה מודרה, שים לחץ בשני הצדדים, כלפי מטה ופנימה, כלומר 45 מעלות פנימה, ככה שאנחנו בעצם מפעילים את השריר שנמצא פה, את לנג 1, okay? ועכשיו heart 1 צריך להיות כמו בור. כלומר ברגע שאנחנו מפעילים את השריר עם היד 45 מעלות פנימה, אז בעצם נוצר גם הפעלה של השריר וגם הבית שחי נכנס יותר פנימה. ועוזר לנו לנשימה. אנחנו נעשה את זה בשתי הידיים, נוריד כלפי מטה ופנימה. ונראה כבר מהשנייה הראשונה שהנחיריים שלנו נפתחו. למעשה לא צריך את הדנדה, לא צריך את הכלי של הסייג'ז. זה הכל כלי, זה כלי מטאפורי לעבודה עם לחץ. כלומר, כמו החוקים של ניוטון, ככל שאני מפעיל יותר לחץ, ככה אני מקבל יותר לחץ. אז כמות האנרגיה שאני אפעיל על הבטון היא כמות האנרגיה שאני אקבל בחזרה. זה דבר עם יד ויד, זה 14 ועוד 14, י"ד ועוד י"ד, זה 28, זה כוח, נכון? כף חטא. ככל שאני אשים יותר כוח, ככה אני אקבל יותר כוח. אז נסתכל שוב פעם, על הריאות והכליות, שזה למעשה תנוחת לוטוס. כמו לכל אורך חי כלל רגלי, שזה בעצם פדמסנה, תנוחת לוטוס, לכל אורך חי כלל רגלי, אפשר לעשות לוטוס גם עם הידיים. אנחנו עושים לוטוס עם הידיים, אנחנו מפעילים לחץ על הכליות והריאות. אז דרך נוספת לפתוח מלבד המשולשים, זה בעצם יוגה משולשים זה נקרא, שזה שם, שכחתי מהשם שלו בסנסקריט. ואחרי שפתחנו את הסינוסים, תוך שנייה כבר מרגישים את זה עם הזווית של 45 מעלות, כלומר לחץ כלפי מטה ופנימה. מרגישים את השריר פה עובד לנג והארט. ואז אם נעבור ללוטוס, אנחנו באמת נרגיש שהיכולת שלנו להתחבר לאור היא גבוהה יותר, כי פתחנו את הערוצים המרכזיים, שהם למעשה 4 הכוסות. אז זה תרגיל מעולה, נקרא יוגה נידרה. נידרה, זה בעצם יוגה שעוסקת במשולשים. אז אפשר, בזמן הנשימה, אחרי שכבר הבנו שאוקיי, זה ממש עוזר בנשימה, אנחנו רוצים אולי קצת להיכנס יותר עמוק, אפשר לדמיין בדמיוננו, במוחנו, שני משולשים. אחד זה אצטרובל ושני רוק, אחד זה כליות ושלפוחית. אנחנו מחברים אותם בעצם לאנהטה, שהיא בעצם מגן דוד, שהיא בעצם מעל השמש. אם אין חדש תחת השמש, המניפורה, אז יש חדש מעל השמש, וכל מה שמעל השמש הוא non-relatable. אי אפשר לתת לו יחסיות, הוא לא יחסי. כלומר, תורת היחסות פועלת רק מתחת לשמש. מעל השמש אין עניין של יחסות כי אין דואליות. בלב ומעלה. אנחנו רוצים בעצם להפעיל את הריאות שהן בעצם בגובה הלב. כל מה שנמצא בגובה הלב הוא בעצם מעל השמש. אז אחד הדרכים הטובים זה בעצם להתחבר לנידרה. זה בעצם להוריד את הג'ננה מודרה כלפי מטה ופנימה. שוב, אנחנו מפעילים את השריר של ה-lung 1 ו-heart 1. Right now, my right nostril is blocked. I want to eat food. I need fire energy. I need digestive fire to digest the food. So I have kept this stick under my left armpit to open the right one. This is not a simple stick. You might have seen this stick carried by many yogis, many rishis in ancient time. They were not carrying this stick just to protect themselves. This is called Yoga Danda. And this Yoga Danda was used to change the flow of your energy. As sun and moon are outside in this universe, you also have sun and moon energy. Right nostril represents sun, left nostril represents moon. If right is active, it means sun is active. Your physical body
will be very active. You should do more aggressive actions. But if the left is active, your intuitions will work. Your mental body is active. You need to think at that time, create something, plan something. But sometimes you want to plan, but your left is blocked. This moon energy is blocked. So now at that time, using this yoga danda under the right armpit will open the energy flow so you can think better. But what if you don't have this yoga danda? So then one asana called Padadhirasana. For example, you want to open the right nostril. Place the right hand under the left armpit. Press it. 2 to 3 minutes after, you will see that it will start working. If it doesn't work, it means your pranic energy is blocked. Or it will take more time. It means you are impure. Your pranic energy is not very purified yet. So may take time a little bit. Practice regularly and change the flow of your energy and do the actions based off the energy.